שלום וברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, בריאות, פרנסה טובה, בעזרת השם. הייתה לי שאלה, רבותיי, מדוע הקדוש ברוך הוא כשנתן את התורה, נתן אותה בכל אותו ברקים? היה אש, וכל השופר הולך וחזק מאוד, משה ידבר והאלוקים יעננו בכל, מה הסיבה? מה הסיבה לה? מה הייתה המטרה של הקולות וברקים? מה הייתה הסיבה שהיה הרבה רעש לפני מתן תורה, עד שבני ישראל פחדו? ואחר כך היה שקט. מה הקשר לשקט הזה? למה? רעש, שקט, מה בדיוק? מהו המסר? ודאי יש פה מסר. רבותיי, אנחנו צריכים לדעת שכאשר אדם מתחתן, אז אנחנו יודעים שכשמקבלים את החתן והכלה, יש קולות, יש שירים, יש תזמורת. ככה מקבלים את החתן, את הכלה. אז אולי זה הסיבה כשהקשכון נתן את התורה לבני ישראל, זה היה כמו חתונה. הקדוש ברוך הוא החתן, עם ישראל זה הכלה. אז היו קולות וברקים בשמיים זה, ובאו מלאכים לשיר, והיה רעש גדול לכבד את עם ישראל, וירד השם, הקדוש ברוך הוא ירד, איזה כבוד, עשה הקדוש ברוך הוא לבני ישראל. היה פעם איזה בחור שבא אצל חפץ חיים, אמר לו, אני באתי מאמריקה לישיבת מיר, ללמוד תורה. אמר לו חפץ חיים, אתה באת מאמריקה, הקדוש ברוך הוא ירד מהשמיים להביא לנו את התורה. אז הקדוש ברוך הוא הוריד אותה מן השמיים, אז ודאי שאתה צריך לתרוח עליה. מה הבעיה שלך? רבותיי, כל פעמים רבותיי, בחיים יש תמיד בעיות, יש תמיד צרות. לכן, הקדוש ברוך הוא נתן, כך אומרים בעלי מוסר, הקדוש ברוך הוא נתן את התורה בקולות וברקים, שצריך לקבל כל היסורים באהבה. ולא להגיד למה יש בעיות, למה אני שומע תורה מצוות, אני לומד תורה, ולמה הקדוש ברוך הוא שולח לי בעיות, מה עשיתי לקדוש ברוך הוא? לכן הקדוש ברוך הוא נתן תורה בקולות וברקים, להיות מקבל את כל הבעיות באהבה, באמונה, וכל מה דעביד רחמנא ליטב עביד, כל מה שעושה הקדוש ברוך הוא זה לטובה. ולכן רבותיי, אחר כך היה מסר אחר, שקט, לקבל את היסורים בשקט. לא צריך להתרעם על הקדוש ברוך הוא, לא צריך לצעוק, למה ולמה ולמה. רבותיי, יותר אנחנו אומרים למה, זה לא יעזור. זה לא יעזור, יותר האדם אומר למה, זה יבוא לו עוד בעיות. עדיף לשתוק. היה פעם איזה בן אדם, שהלך אצל הרופא, ואמר לו, אנחנו חולים. הרופא אמר לו, מי חולה, אתה או היא? אמר, אנחנו חולים, ואנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, שישלחנו לנו רפואה, ואנחנו מאמינים שכל מה שבא זה מהקדוש ברוך הוא. אבל באנו אליך בגלל שהתורה אמרה, ורפו ירפא, צריך ללכת לרופא. אבל אנחנו חס ושלום, האמונה שלנו גדולה בקדוש ברוך הוא. פעם הייתה איזו אישה שבאה אליי, היו לה הרבה בעיות. אמרתי לה, באמת גברת, הבעיות שלך, אני לא יכול לפתור אותן. אולי צריכה להתפלל, את צריכה ניסים, אני לא יודע, רק הקדוש ברוך הוא. אמרה לי, אני יודע, אני יודעת שכבוד הרב לא יכול לעזור לי. אבל עם כל זאת אני באתי, אני עושה השתדלות. אמרתי לה, טוב, הנה, אני מברך אותך, ובעזרת השם, שיהיו בשורות טובות, אבל מה יהיה ושום דבר לא יצא מזה? אז אמרתי, שום דבר לא יצא מזה, אז אני, זה לא סוף פסוק, זה לא סוף העולם, אז אני אמשיך לחיות, ולומר לעצמי, כל מה אני עביד, רחמנא ליטב עביד, ככה. מאוד נהליתי עם התשובה שלה, מאוד נהליתי. רבותיי, זה הסיבה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה בקולות וברקים. והקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה במדבר. למה במדבר? למה לא במקום אחר? למה לא בעיר? התשובה רבותיי פשוט. נתאר לעצמנו, אנחנו מסתובבים בעיר. נגיד, אני ואשתי
היו הולכים, מטיילים קצת בעיר, קחת קצת אוויר. אז אנחנו מדברים, אבל אם יש איזו תאונה, או יש איזה מישהו צועק, אז אנחנו נפסיק לדבר, ואנחנו נראה, הבן אדם הוא סקרן, נראה מה הולך. אנחנו מטיילים, רואים איזה ויטרינה של, של תכשיטים, אז אנשים רוצים לראות תכשיטים. אז אני עוצר, מפסיקים לדבר ורואים, כשהוא לא רצה שייתן את התורה בעיר, רק במדבר שומם, למה כי אין ככה להתרכז על מה ששומעים, כך שאין מן דהוא שיגיד איפה לא שמעתי. לכן היה שקט, התורה ניתנה במדבר, היה רעש כדי לקבל כל היסורים באהבה, ולא לבטל מתורה מצוות. היה שקט, שקט, בעדינות, שקט, לא צריך להתרעם. זהו, אפילו שיש קולות וברקים, שקט. ובמדבר, שאדם ידע שהקדוש ברוך הוא בחר במדבר, כדי שאדם ייבטל כמו המדבר. השם ישמור אתכם ויתן לכם ברכה והצלחה. אמן.